אנחנו בימים לא פשוטים לעם ישראל. יום השואה, יום הזיכרון. אנחנו עסוקים באובדן של כל כך הרבה אנשים שמתו מסיבה אחת, רק בגלל שהם יהודים. אם זה כי הם נטבחו ונהרגו בשואה, ואם זה כי הם מסרו את הנפש שלהם במלחמות ובפיגועים. ואני כל הזמן עסוקה במה עושים עם הכאב הזה, לאיפה לוקחים אותו? איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה למקום של להתרומם, להתקדם? ואני חושבת שהדבר הטבעי שתמיד עולה לי, זה הרצון לחזק את החיים, לחזק את הנוכחות שלנו. כל כך הרבה שנים מנסים לגרש אותנו ולהרוג אותנו ולהכחיד אותנו, אבל אנחנו עם חזק ואנחנו נשאר ואנחנו לא הולכים לשום מקום. והרצון הזה לחזק את החיים, להביא עוד ילדים, לשמור על הבריאות שלנו, לדאוג לחיות ולחיות בעוצמה ולא במסכנות. וזה משהו שיש לי פה מסר שחשוב לי להעביר אותו הלאה. היום רוב האנשים לא מתים במלחמות ולא מתים בתאונות. רוב האנשים מתים מבעיות בריאות. נכון, יש בעיות בריאות שנוחתות עלינו משמיים ואנחנו לא ממש מבינים למה זה קרה ואיך זה קרה. אבל רוב בעיות הבריאות שלנו קשורות לאורך החיים שלנו. להתנהגות לא נכונה עם הגוף, לאכילה לא נכונה, ללחץ, למתח, לחוסר פעילות גופנית, לשינה לא טובה. הרבה מהבעיות שלנו קשורות אלינו, ובעצם אנחנו, לא נעים להגיד, אנחנו הורגים את עצמנו כשאנחנו לא מתנהלים עם הגוף בצורה נכונה. אני פוגשת אנשים ששנים חיים עם סוכרת והגוף שלהם נרכב, שנים חיים עם לחץ דם גבוה, שזה אחד הגורמים להתקפי לב ולמוות. עודף שומנים בדם, כולסטרול גבוה, וממשיכים לתגן ולאכול מזון שהוא רווי בשומנים. ואני אומרת, אנחנו צריכים לשמור על הגוף שלנו, לשמור על הבריאות שלנו, ונשמרתם לנפשותיכם. מה שהאויבים שלנו עושים לנו, על זה אנחנו משתדלים ואין לנו שליטה. אבל לשמור על הבריאות שלנו, זה הדבר הכי חשוב. אם אנחנו רוצים שתהיה פה מדינה חזקה, מדינה שממשיכה לאורך דורות, אנחנו צריכים לשמור על החיים שלנו. ולא לחכות לבעיות בריאות, לא לחכות שדברים יתפוצצו. להתחיל למנוע, מעכשיו להתחיל לשמור על הבריאות, לעשות פעולות קטנות, לעשות פעילות גופנית, ללכת לישון בשעות מוקדמות, לאכול מזון בריא, לא להיות נצרכים מתעשיית המזון שמרעילה אותנו, תעשיית התרופות שפשוט הורגת אותנו לאט לאט. וזה הדבר הכי חשוב שיש לי להגיד לקראת יום העצמאות ויום הזיכרון. אנחנו צריכים לשמור על החיים, ולשמור על החיים זה בפעולות קטנות קטנות יומיומיות של לשמור על החיים שלנו, להיות חזקים.